ברוכים הבאים למדפי הבובות, אני אלנה אנג'לוויל והיום יש לנו פתיחת קופסאות של בובת מולן דיסני סטורי בוק. מולן זו דמות הכי אהובה עליי בכל העולם של דיסני. זה כמו שאומרים דיסני פרינצס אהובה עליי, למרות זאת שאפשר לעשות דיונים עד כמה מולן זו באמת נסיכה. מולן יכולה להיות באמת נסיכה רק אם אנחנו לוקחים בתור מאפיין מה זאת להיות נסיכה, מה שאמרו לוונילופה בתוך סרט אנימציה Ralph Breaks the Internet. גם את מדברת עם חיות? אתה החבר הכי נאמן שלי. זה כבר עשי. כי מולן זה לא על שמלות יפות וריסים ענקיים ולהיות כל כך יפה וחמודה שהנסיכים שעוברים לידך מתאהבים בך וכל הסיפור שלך מבוסס על זה שאת מתחתנת עם נסיך. לא, מולן זה על מישהי שניסו להתאים אותה לסטנדרטים של קהילה והיא לא הרגישה את עצמה טוב בתוך הסטנדרטים האלה, ורק כשהיא הגיעה למלחמה והסתתרה ואמרה שהיא גבר, היא סוף סוף באמת מצאה את עצמה. לא בגלל שהיא הכירה את צ'אנג, שהוא כאילו נסיך דיסני הכי אהוב עליי, מטל צ'אנג, אלא בגלל שהיא מצאה סביבה שהיא יכולה לעשות דברים והיא יכולה לעשות אותם טוב, והיא עוד יותר מופתעת שהיא יכולה לעשות אותם, כי זה דברים שלא נוהגים לנשים לעשות. במדינת ישראל לא שמענו על זה, כולנו מתגייסים לצבא. היא עשתה משהו יוצא דופן, ורק בזכותה סין וכל הגברים האלה שהם לא רצו להקשיב לה נשארו בחיים בריאים ושלמים. בשבילי, ספציפית מולן, זה לא סיפור על יופי. אתם ראיתם אותה בזמן המלחמה עם השיער הזה, עם הצ'ופצ'י כזה למעלה, עם האוזניים שלה שיוצאים כזה ככה מהשיער. זה מולן שאני אוהבת, זה מולן שאני כל כך מתלהבת ממנה, במיוחד בסצנה שמושו נותן לה ארוחת בוקר והיא עדיין במיטה, ושיער שלה פזור ויש לה קרה כזה מצחיק עם השיער על הצדדים. זה מולן שבאמת כבשה את ליבי, וזה מולן שאני מאוד מאוד רציתי באוסף שלי. עכשיו, למה אנחנו פותחים בובת מולן רק עכשיו? זה בגלל שאף בובה של מולן לא קרובה לדמות של מולן בסרט אנימציה בכלל, כאילו באמת באמת בכלל. אם להיות דוגרית איתכם, אפילו זאת לא קרובה, אבל הכי קרובה בין כל מה שראיתי באינטרנט. תסתכלו על כל הנסיכות שיש לי פה ברקע. כל הנסיכות פה שונות, כאילו מחברות שונות, בגדלים שונים. זה כיף לדעת שאני יכולה לקחת את כל נסיכות דיסני לאוסף שלי וכולן היו לא דומות אחת לשנייה. וגם לי ספציפית היה מאוד מוזר שדמות אהובה עליי עדיין לא באוסף שלי. חיפשתי אותה באינטרנט המון שנים, אוקיי? והכי מצחיק שדמויות של מולן, אל תזרקו עליי ביצים, אבל אני חייבת להגיד שבשבילי ספציפית, איך שאני רואה מולן, היה מוזר לראות בובות אספנות של מולן. כי בבובות אספנות מולן מפוארת, היא באמת נראית כמו נסיכה, בובה בשמלות יפות, עם ריסים מודבקות, עם המון מייקאפ, זה יפה, זה בובה מאוד מאוד יפה, אבל זה לא מולן. לא מולן כמו שאני זוכרת אותה מילדות. ואני זוכרת אותה טוב מאוד, כי זה סרט אנימציה שאני הסתכלתי על לופים. כאילו אני באמת הייתי מסיימת לצפות ומתחילה מחדש באותו יום. בשבילי מולן עם קרה, לרוב בובות של מולן עם שיער ארוך, אפילו את זאת, כמו שאתם רואים. כמובן שיש כאלה עם קרה, אבל עדיין. יש לה שפתיים גדולות שאף פעם לא ראיתי לאף בובה שפתיים באמת דומות לשפתיים של מולן. גם צורת העיניים שלה לרוב הבובות לא דומה לצורת העיניים שלה בסרט אנימציה. וחוץ מזה, באנימציה ציירו לה עיניים שחורות, כאילו שחורות לגמרי. לכל הבובות שראיתי באינטרנט הם בצבע חום. כנראה לרוב האנשים זה לא מפריע, לי ספציפית זה מפריע, כי זה שוב פעם דמות אהובה עליי בכל הדיסני. עכשיו, למה בחרתי את מולן הזאת?
טכנית לסטורי בוק יש כל מיני גרסאות של בובות. יש בגרסה הזאת, יסמין היא לא שלי, זה סוג של קופסה כזאת שיש שם בובה, יש עוד בגד ויש חיות מחמד. ויש אותן בובות, אולי בשמלות קצת פחות מפוארות. אז יש גרסה כזאת של מולן. וטכנית יכולתי לקנות אותה, זה הרבה יותר זול. אז למה לא עשיתי את זה? כי מה שקנה אותי בזה שהחלטתי לקנות את סטורי בוק, זה אפילו לא מולן, אלה שני חבר'ה האלה פה. זה מושו וכלבלב של מולן. הם כל כך חמודים וכל כך נותנים את הווייב של סרט אנימציה. אם הם היו מכניסים לפה גם את הקן, הסוס השחור, אפילו לא הייתי חושבת פעמיים לקנות את הסט, אוקיי? בסופו של דבר הבנתי שכנראה זו המולן שהגיע לאוסף שלי, ואני מאוד שמחה שסוף סוף קיבלתי אותה. כמה מילים על הקופסה. זה סטורי בוק. זאת אומרת שהקופסה עצמה היא עשויה עם כל מיני שטויות שקשורות לספרים. מהתחלה אנחנו רואים סתם קופסה סגורה שלא רואים בה את הבובה כמו שהיא. יש לנו פה כל מיני דברים קשורים לסין. אנחנו גם רואים ציורים של מולן עצמה, ומאחורה יש לנו מולן על סוס של הקן, יש את המושו. בנוסף, חוץ מזה אנחנו רואים מלא פרינטים של פרחים יפים ורודים. זה לא סתם פרחים, זה פרחים מעץ, שמתחת לעץ הזה מולן ישבה ביחד עם אבא שלה, ובסצנה הזאת אבא שלה אמר לה שהיא כמו פרח שעדיין לא נפתח, אבל כשפרח הזה יפתח, זה יהיה הפרח הכי יפה בעולם. ומתי זה קרה? זה קרה אחרי שאמרו לה שהיא לא תוכל להביא כבוד למשפחה שלה. היא לא מתאימה ל... סביבה שהיא נמצאת, כן? במובן הרגיל של להיות אישה ולהתחתן, היא לא הצליחה להביא כבוד למשפחה. אבל כמו שאנחנו יודעים, בסופו של דבר היא מצאה דרך אחר לגמרי להביא כבוד למשפחה שלה, דרך שאף אחד לא חשב על דרך הזה בכלל, וקיבלה הרבה יותר ממה שהיא יכלה אם היא הייתה נשארת בכללים שנתנו לה מלכתחילה. עכשיו, למה סטורי בוק? כי אנחנו יכולים לפתוח את הקופסה הזאת כמו ספר. אז מאחורה, לי זה נותן הרגשה של דיסני ג'ורנלס. כשאני הייתי קטנה, הייתי אוספת כאלה, הייתי משחקת. הנה, יש לנו פה דף ציור שאנחנו יכולים לשחק איתו. יש לנו פה את המשחקים לילדים שאני שיחקתי בהם כשהייתי קטנה. עכשיו, הדבר הזה פחות מעניין אותי. למרות זאת שציור הזה מאוד מאוד יפה פה למטה. ובצד השני אנחנו גם יכולים לפתוח את הקופסה הזאת כמו ספר, אז אנחנו פשוט פותחים אותו וטאדם, יש לנו את בובה. פה למטה זה פשוט פרינט יפה בסגנון, וכאן אנחנו רואים את מולה. כמו שאתם רואים, חסרים לנו פה כמה דברים. אנחנו רואים רק את הבובה ובגד השני שלה. אפילו אם אנחנו רוצים להסתכל על הרגליים שלה, אנחנו לא נוכל לראות מה היא לובשת. וכל הדברים הכי מעניינים, כמו חרף וחיות, הם נמצאים פה. הם סגורים. ואם אנחנו נרצה לראות אותם, אנחנו נצטרך לפתוח את כל הקופסה. שוב פעם, הסצנה הזאת שהיא יושבת ביחד עם אבא שלה, לא הסצנה במלחמה, לא סצנה אצל אמפרור, כן? בטירה שלו. רק הסצנה הזאת עם הפרחים זו הסצנה הכי חשובה, אפילו פה בובה נמצאת בדיוק במקום הזה, איפה שהיא דיברה עם אבא שלה. בגרסה חסכונית מאחור אין לנו שום משחקים, למטה אין לנו רצפה שעליו אנחנו יכולים לשחק עם בובה, אבל בובה בפנים היא גם בסוג של סצנה מהסרט, שאנחנו יכולים להוציא אותה מסצנה הזאת. לקח לבובה הזאת קצת זמן לחכות עד שאני אפתח אותה, אז בואו לא ניתן לה לחכות עוד יותר ונפתח את הקופסה הזאת עד הסוף. אנחנו מוצאים את הקופסה הפנימית, ובפנים יש לנו דברים כאלה שמאוד פשוט לפתוח אותם. Children friendly הייתי אומרת, כי לא צריך להשתמש בסקית כדי לפתוח, וזה מאוד טוב לילדים.
מולן יפה, אני שמחה שהיא באוסף שלי, מולן ראשונה באוסף שלי, אבל כמו שאמרתי, היא באמת נשארה לא פריט העיקרי. הפריט העיקרי זה שני חמודים האלה שהפכו את הסט הזה למשהו מטורף. אני בתור בן אדם שמאוד אוהב את הסרט האנימציה הזה, כל כך שמחה שקיבלתי אותם, אתם פשוט לא מבינים. וחרב שלה זה גם משהו נדיר. כן, אפשר לזהות אותה בסמלה הזאת, אבל אני מאוד סקרנית לראות אותה בבגדים האלה, אולי אני גם יותר אוהב אותה ככה. ישר מזהירה אתכם, הגוף שלה מפלסטיק, אבל הרגליים שלה מסוג של גומי קשה כזה. אז כשאנחנו מנסים לשים עליה את המכנסיים, זה לוקח קצת זמן. וכן, אם תחליטו להוריד את זה חזרה, אז תשימו לב שהכל נשאר על הרגליים, תצטרכו לנקות את זה. ולגבי בגד העליון, זה פשוט חולצה שלא נסגרת, ומעל יש דבר הזה שנדבק מאחורה. טוב, אחרי שהחלפתי לבגדים, אני חייבת להגיד שהיא נראית קצת יותר דומה למולן שאני זוכרת, אבל עדיין זה לא זה. עכשיו זה הזמן להשוות בינה לבין נסיכות אחרות שיש לי באוסף, מחברות אחרות, לראות מה ההבדלים ביניהם. יש לי פה די הרבה נסיכות, גם יצרנים שונים, גם דלים שלהם שונים, גם חלק יותר דומות לעצמן, חלק פחות דומות לעצמן. בכל זאת אני די אוהבת את השילובים האלה, מקווה שאתם גם. אם אנחנו לוקחים בובות דיסני סטור, כמו שאנחנו מכירים אותם, אני הופתעתי לטובה, כי לא מזמן קיבלתי את אליס, אז לא יצא לי להוריד בגדים ממנה. אני הייתי בטוחה שכל שלושת הבובות האלה יהיו באותו גוף, והם לא, ואני כל כך שמחה מזה. עכשיו, לשלושתיהן יש אותם כפות ידיים, זה איך שאני מזהה את דיסני סטור בדרך כלל. אם אתם מסתכלים על מרידה, יש לה תכלס אותו גוף כמו לאנה, פשוט לאנה הוא הרבה יותר גדול, אבל אם אתם תסתכלו על מפרקים ברגליים, אתם תשימו לב שזה בדיוק אותו דבר. עכשיו, למולן יש גוף דומה לגוף של אליס, אם אנחנו מדברים על רגליים. רגליים שלהן הם לא מפלסטיק. הוא ממש מזכיר לי בהרגשה את מחק. והוא תופס על עצמו הכל, זאת אומרת שעדיף ללבוש בובות האלה פעם אחת ולא לגעת. לאליס אין חזה, שזה הגיוני, היא הכי קטנה בין כל הבנות, אבל אני הכי מופתעת שמרידה הכי גבוהה בין כל הבנות, כי כן, מרידה יותר מבוגרת מאליס, אבל עדיין היא יותר קטנה ממולן. היא טכנית צריכה להיות איפשהו באמצע, ומשום מה יש לה גוף הרבה יותר נשי ממולן, אוקיי, נגיד, וגובה שלה גם קצת מוזר לי, אבל בסדר. גם תשימו לב שלמרידה יש שני מפרקים גם בידיים וגם ברגליים, לאנה מפרק אחד גם בידיים גם ברגליים, לאליס ומולן יש שני מפרקים רק בידיים. עכשיו בואו נשווה את הבובת של דיסני סטור עם נסיכה של סימבה ונסיכה של מטל. עכשיו מטל, כן, קצת קשה אולי לדמיין כי יש לה זנב ואין לה אצבעות בכמה מידיים, כי לקחתי אותה בשוק הפשפשים, אבל בכל זאת אני די אוהבת אותה, היא מיוחדת. אם קשה לדמיין, תיקחו לידיים שלכם כמעט כל בובת ברבי שאין לה מפרקים, הבאג'ט ורשן כזאת, ובטוח תראו בדיוק סוג של גוף שמטל עושה לנסיכות דיסני. אני בין כל הגופות שאני רואה עכשיו מולי היום, הייתי בוחרת דווקא את דיסני סטור, כי הוא נראה טוב בעיניי לעומת סימבה, והוא קצת יותר מעניין ממטל, למרות זאת שהם די דומים. גם דבר חשוב להגיד על איכות, תסתכלו שבבובה שלי של יסמין מסימבה יש בעיה, ידיים שלה הפכו להיות צהובות. בכל זאת, אני לא שמתי אותה בשמש גדול, היא לרוב הייתה כל הזמן בקופסה, ובכל זאת הידיים שלה הפכו לצהובות. לא קניתי אותה בשוק הפשפשים, קניתי אותה בקופסה, הוצאתי אותה מהקופסה לפני די הרבה שנים, אבל עדיין. אם אנחנו משווים עם הסברה, פה יש לי בעיה, כי אני די אוהבת גופות של הסברה. אם תשימו לב, פה משמאלה זה לא אותו גוף, זה שמשמאלה קצת יותר נמוך, זה שמימין קצת יותר גבוה, ויש לו גם כפפות.
ואני גם מאוד אוהבת גוף של מואנה. בעיה בגוף של מואנה, שגוף הזה כנראה לא יתאים לאף אחד חוץ ממואנה. קשה לבחור פה, יש מצב שהייתי מעדיפה דווקא לא דיסני סטור, אבל מבחינת נוחות, נגיד לצילומים ודברים כאלה, כן, דיסני סטור פה מנצח בכל זאת. ולסוף שילוב מצחיק כזה, אבל עדיין שתבינו, משמאל זה גם בובת דיסני סטור. רפונצל, או, איזה שם, שם מאחורה. כן, מצד ימין זה רפונצל מחסברה, מצד שמאל זה דיסני סטור, שניהן זה לסדרת אנימציה לרפונצל שעשו כבר בנוסף, זה כאילו לא סרט המרכזי. אומייגאד, שם, מה אתה עושה? אני לא יכולה להתרכז. אז כן, בין כל הגופות האלה אני בוחרת הגוף השמאלי, לדעתי זה גוף הכי מעניין של דיסני סטור בכללי שיצא אי פעם, כי גם יש לה רגליים רחבות, אני מאוד אוהבת בובות ברץ, אולי לקחתי השראה מהם, שבשבילי זה מאוד כיף וקול כשיש רגליים דווקא גדולות, וביחד עם זה גוף נשי, וביחד עם זה גוף שלא כזה חזר על עצמו אי פעם, אז הוא די מיוחד, ועיניים ענקיות בפרצוף, ובכללי בכל זאת דמות מאוד דומה לעצמה, במיוחד אם אנחנו לוקחים אותה מסדרה הספציפית הזאת, יש שם סגנון ספציפי משלו. בקיצור, כן, זה הפייבוריט שלי בין הגופות, אבל בלי קשר, אני עדיין מאוד גם אוהבת גופות של דיסני סטור, ואני מאוד אשמח לדעת מה אתם חושבים על זה, איזה מהגופות שהראיתי לכם היום אתם אוהבים, ואולי אתם עשיתם השוואות בעצמכם, ויש לכם מה לספר, אני מחכה לקרוא כל זה בתגובות לסרטון. דבר חשוב, אם פספסתם, מזכירה לכם שבובות שהראיתי היום לדוגמה זה בובות שנמצאות בהגרלה בערוץ שלי בסרטון חדשות על בובות האחרון, אז תשתתפו אם עדיין לא השתתפתם, שווה. וזה הכל להיום. אני הייתי לנה אנג'לבי, מטפי הבובות, נתראה בסרטון הבא. ביי!